לאן אני הולך? זאת בדיוק איני יודע. למטה אל הפלא, שם הקרקום פורח. למעלה אל ההר אני, שם החרוב צומח. לכל מקום, באמת איני יודע. לאן אני הולך? סביב העננים שתים. רחוקים הם, תינוקים הם, זקים ופעוטים. לאן אני הולך? פה הצללים מסתובבים. ננסים הם ופרוסים הם על העשבים. אילו ענן היית רוחף מעל הכל, ודאי היית משוטט בתוך אוויר כחול. ועלי היית אז נביט ממרחקים ואומר, היום השחקים ירקרקים. לאן אני הולך? לי הצוקים קוראים מעל. זה נורא נורא נפלא שנולדים בכלל. לאן אני הולך? הציפורים לי מצייצות. עוד יש לנו דברים נורא רבים פה לעשות. אילו ציפור היית ובמרומים יושב, היית מתפרקד לך על רוח שנושב, ולרוח הנושאת אותך לאן היית סך. זה בדיוק אותו מקום אשר אליו אני נמשך. איני יודע אנה זה ומה אותי מושך. מה אותי מושך? אך מה זה משנה